שלום, אני אלעד מלכה, ובחמש השנים האחרונות כיהנתי כחבר מועצת העיר ירושלים מטעם תנועת התעוררות. אני רוצה להסביר לכם מה עשינו בתחום התחבורה בעיר, איך זה התחיל ומתי תרגישו בהבדל. יש לכם רב-קו? זה התחיל כשגיליתי כנוסע די קבוע בתחבורה הציבורית, שלקו שיוצא כל 12 דקות אני מחכה בתחנה 40 דקות. וזה לא היה מקרה חד פעמי. גילינו שלאגד חסרים 120 נהגים בירושלים, ו-12% מהנסיעות בכלל לא מבוצעות. כל נסיעה שמינית לא יוצאת מתחנת המוצא. 40% מאלו שכן יוצאות, יוצאות מתחנת המוצא באיחור. בסך הכל, תושבי ירושלים ממתינים בתחנות המוצא 1.25 מיליון דקות בחודש לאוטובוסים. התוצאה, התחבורה הציבורית בירושלים הופכת לסיוט מתמשך עבור כל משתמש ומשתמשת. קודם כל נאבקנו למען העלאת נוסעים מכל הדלתות, מהלך שמקצר את זמני המתנה בתחנות. אבל זה פתרון נקודתי. לירושלים דרוש פתרון מערכתי. אז דרשנו, די למונופול אגד בירושלים. אם אגד לא מסוגל לעמוד במספר הנסיעות שהוא נדרש לעשות, שיוותר על חלק מהנסיעות לטובת מפעיל אחר. בנוסף, דרשנו גם להכניס מוניות שירות לירושלים. במקומות שבהם אין ביקוש שמצדיק אוטובוס גדול, אפשר לתת מענה באמצעות רכבים קטנים, זריזים וגמישים. אם אתם עדיין לא מעודכנים, ניצחנו. משרד התחבורה החליט להוציא חצי מקווי אגד בירושלים למכרז, ולהכניס 6 קווי מוניות שירות לעיר. אני אחזור על זה שוב. מונופול אגד בירושלים, נגמר. בימים אלו מתקיים מכרז להקמת והפעלת הקו הירוק של הרכבת הקלה יחד עם הקו הקיים. אתם ידעתם שכיום יש הסכם אי-תחרות בין הרכבת הקלה לאוטובוסים? המכרז החדש זה ייפסק. נפסיק להיות נוסעים שבועים בידי הרכבת הקלה. הזכיין שיבחר להפעיל את הרכבת הקלה יצטרך להתעמק לתת שירות טוב כשנבחר בו ולא באוטובוסים. נכון, זה ייקח עוד קצת זמן, אבל עד 2020 אנחנו צפויים לראות שיפור משמעותי. לא סיימנו, יש עוד הרבה עבודה. לשפר את תחנות האוטובוסים בעיר, להאריך את אותה פעילות של הרכבת הקלה אחרי חצות, להוסיף שבילי אופניים, לשפר חלק ניכר ממערכת הכבישים, ולהכניס את הרכבת שמגיעה מתל אביב גם לתוך מרכז העיר. אנחנו פה כדי לדאוג שהדברים האלה יקרו. תנו לנו את הכוח, אנחנו פה. 100% בשבילכם.